היא קמה רע, אבל אחר כך בשיעור היא נרדמה. למבצע שישית השפעה היא רק חיכתה, כולם יהיו שם כולל המורה. שישית, שישית. פגשתי אחת, אמרה שתבוא, הדס תגיע, פלאפונים לפה, המנהלת אביטל, בטוח תהיה אווירה, הצגה, אולם כבר מלא, נתנה עבודה, ביקשה שירגיש, מבצע שישית, חשוב להדגיש. שרנו את היום, כ"ג כסלו, ואנחנו נותנות הכל מהלב. אני מתחנפת לכל המורות, שישית בפתח, פעלנו את השטח, רפפפה, תפסו כסאות לא יהיו מקומות, יהיה שמח. או תעזרי לי כבר הדס, אין לי אפילו תפאורה. היא קמה רע, אבל אחר כך בשיעור היא נרדמה. למבצע שישית השפעה היא רק חיכתה, כולם יהיו שם כולל המורה. שישית, שישית. בנות, בנות, כולן מגיעות, אילנה שירה, יעל אמנה. איך שהן רואות אותך, ישר הן מבינות, שישית השפעה, אנחנו מוכנות. היא קמה רע, אבל אחר כך בשיעור היא נרדמה. למבצע שישית השפעה היא רק חיכתה, כולם יהיו שם כולל המורה. שישית, שישית.